היום אנחנו נתחיל את סימן תקב, סימן מאוד חשוב בהלכות יום טוב. כל בית נתקל בסימן הזה, בשאלות שעולות בסימן הזה, וזה נושא של הדלקת אש ביום טוב. יש סימן אחר, שהוא סימן תקי"ד, שהוא עוסק בנושא של כיבוי אש ביום טוב, זה גם כן סימן מאוד מאוד חשוב. כמעט אין בית שאנחנו לא נתקלים ביום טוב בשאלה האם מותר להדליק אש, איך מותר להדליק אש ביום טוב. המקור לכך, נושא של הדלקת אש ביום טוב, זה משנה מפורשת מסכת ביצה. המשנה אומרת, אין מוציאים את האור לא מן העצים ולא מן האבנים ולא מן האפר ולא מן הרעפים ולא מן המים. אז כל השיטות הללו להוציא את האש מופיעות גם בשולחן ערוך, המשנה ברורה מסביר אותם. אין מוציאים אש לא מן העצים, אז היו משפשפים עץ אחד על עץ השני, וככה על ידי החיכוך נוצר חום, והחום הזה היה משמש להבערה של קסמים וכדומה, וככה היה נוצר אש. ולא מן האבנים, זה יותר פשוט, מקים אבן על אבן, נוצרים גיצים. הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות את זה, שאדם לוקח איזשהו מעדר, עובד בגינה, דופק עם המעדר על איזה אבן, נוצרים גיצים. את הגיצים האלו היו מדליקים חומר דליק, וככה היה נוצר אש, ולא מן האפר, ולא מן המים. דבר מעניין, היו משתמשים במים בצורה של, כמו זכוכית מגדלת, בצורה כזאת, היו משקפים את חום, את קרני השמש, על משהו, על משהו שהוא דליק, וכך היה נדלק אש. אז יש לנו כל מיני צורות להוצאת אש, והמשנה מפירוש אומרת שכל הצורות הללו אסורות ביום טוב. והשאלה היא למה? והשאלה היא למה היא נפקמינה מאוד מאוד גדולה בהלכה. השאלה היא למה אסור להוציא אש ביום טוב? אז הגמרא עונה, אין מוצאים את האור, מה היא טעמה? משום דקמוליד ביום טוב. יש פה בעיה של נולד. נולד, ראינו כבר, דיברנו על זה בקברים הקודמות, נושא של מוקצה, נולד ביום טוב, יש פה מוליד. זאת אומרת, לא היה פה אש, אש הוצאה של משהו חדש, גילו משהו חדש, יש בגטר של מוליד ביום טוב. אז זה הגמרא אומרת. אבל מעניין שהרמב״ם שמביא את ההלכה הזאת, אז הוא אומר, כל זה וכיוצא בו עשו ביום טוב, שלא הותר ביום טוב, אלא להבעיר מאש מצויה, אבל להמציא אש אסור, שהרי אפשר להמציא אותה מהערב. כלומר, הרמב"ם אומר, אל תוציא אש ביום טוב, למה? הסיבה היא שהיית יכול לעשות את זה בערב יום טוב. זה סיבה שהוזכרה לגבי מכשירי אוכל נפש. אוכל נפש הותר, מכשירי אוכל נפש אסור. למה מכשירי אוכל נפש אסור? המכשירים אסור כיוון שהיית יכול להכינם מערב יום טוב. עכשיו יש לנו בעצם שתי טעמים שהוזכרו פה, ויש נפקמינה גדולה מאוד בין הטעמים. אם זה גדר שנולד, אז אסור לי להדליק אש ביום טוב, להוציא אש ביום טוב אסור מגיד הנולד. ואם למשל, הכנתי אש מערב יום טוב, כמו שקורה הרבה פעמים, אנשים מדליקים נר קטן ורוצים ממנו להדליק את הקיריים, ומה קורה? הנר נכבה, אז אם זה גדר של מוליד, אז אסור לי עכשיו להדליק את האש בשום פנים ואופן, כי אסור להוליד ביום טוב. אבל אם זה גדר של מכשירי אוכל נפש שאפשר לעשותם, כמו שהרמב״ם כתב, שאפשר לעשותם מערב יום טוב, אז למשל, אם אני חידדתי סכין של שחיטה מערב יום טוב, ולפני ששחטתי הסכין נפל ונשבר, נפגם, מותר לי לחדד את הסכין ביום טוב, כי מכשירי אוכל נפש שעשיתי אותם מערב יום טוב ועכשיו התקלקלו, מותר לתקנם ביום טוב. אותו דבר, גם אם לא יכלתי בכל מיני צורות לעשות את המכשירי אוכל נפש, מותר לעשותם ביום טוב. אז לפי זה, אם אני הכנתי אש והאש כבתה, יהיה מותר לי, לכאורה, להדליק אש חדשה ביום טוב. אז הרייבד משיג על הרמב״ם. אז אמרנו שהרמב״ם אומר זה מדין מכשירי אוכל נפש, והרמב״ם אומר, אמר אברהם, ויאמר מפני שהוא מוליד. ואין כאן הכנה, והוא מיטה מפורש בגמרא, לא בדין הכנה, כלומר, מדין מכשירי אוכל נפש שאפשר לעשות אותם ערב יום טוב, אלא יש פה בעיה של מוליד, אומר הרייבד, מה הרמב״ם שכח את הגמרא? הגמרא מפורשת, שאלה מה היא טעמה, והרמב״ם שוב דקה מוליד. אז יש פה מגיד משנה שאומר ככה, ונראה שאם הוציא שמותר להשתמש בו, ולא אסרו אלא מפני שלא היה לו להוליד, כיוון שאפשר לו מערב. יש פה עוד נפקמינה. נפקמינה, מה קורה אם אדם הוציא אש ביום טוב? הוציא אש ביום טוב, אומר המגיד משנה שלפי הרמב״ם, אם זה גדר של מכשירי אוכל נפש, שאפשר לעשותה מערב יום טוב ולא עשית, אז אם עשית ביום טוב, מותר לך להשתמש באש הזאת. אם זה גדר שנולד, אסור לך להשתמש באש הזאת. אז זה בעצם שני הטעמים שהוזכרו. למעשה,
נחזור לשאלה שלנו, האם אדם הכין את האש והאש כבתה, אז האם מותר לאדם להדליק את האש? אז ככה התייחסו הרבה בשוטים השונים, והמנחת יצחק, רב יצחק וייס, היה אב בדין של העדה החרדית בירושלים, ספר חשוב, שוט מנחת יצחק, אחד השוטים החשובים, אז הוא כותב, אומר שבכל מקרה יעשו, ולמה? אומר, והטעם יש לומר בפשוט, משום דאף למען דמקל בשיפוד שנצרף, כלומר אדם הכין שיפוד והשיפוד נפל והתקלקל, מכל מקום אין מורים כן לרבים שלא יבואו להקל גם כן בנשבר ביום טוב, והוא עוד דין לכל המכשירים שאי אפשר לעשותם מערב ביום טוב. תירוץ אחד הוא אומר, אנחנו היום לא נוהגים להכין, לתקן מכשירי אוכל נפש גם אם הם נתקלקלו ביום טוב. למה? כי אם אנחנו נראה, נתחיל לחדד שיפוד למשל ביום טוב, אנשים ידעו, אנשי המאה הרצות לא ידעו, רגע, מה זה, זה השיפוד שהוכן מערב יום טוב והתקלקל, או שמותר לך לכתחילה להכין? אם אנחנו רוצים למנוע מאנשים להכין את מכשירי אוכל נפש ביום טוב, אז גם מכשיר שבעצם על פי עיקר ההלכה היה מותר, כי הוא התקלקל ביום טוב, אנחנו לא מורים כן. אז לכן, אמנם האש כבתה, ואמנם על פי הדין היה מותר לנו בעצם להדליק את האש, אם אנחנו נתיר להדליק אש ביום טוב, להוציא אש ביום טוב, אנשים עלולים לבוא ולחשוב שזה מותר לכתחילה. זה תירוץ אחד שכתב הרב וייס. דבר נוסף, ושוב ראיתי בספר אורחות חיים, והוא מביא, דלא כל דבר שאי אפשר לעשותו מערב יום טוב ומכשירים מותר ביום טוב, דתיקון כלי גמור אסור לכולי עלמא. וגם הוצאת אש נראה דאב כמלאכה אסורה. כלומר, כל מה שהותר במכשירי אוכל נפש, שעשיתי אותה מערב יום טוב והתקלקלו, זה תיקון. תיקון השיפוד, תיקון הסכין. אבל לעשות סכין או לעשות שיפוד זה אסור, והוצאת האש או לדעת האש זה נקרא לעשות את המכשיר מראש, אז הכנת המכשיר מראש היא אסורה. אז אם כך זה תירוץ נוסף, יש לו גם עוד תירוץ, יש לו עוד תירוץ, הוא אומר שבעצם גם הרמב״ם מודה לטעם של הנולד, אלא הוא מביא עוד דבר נוסף. זאת אומרת, בעצם אנחנו מקבלים את שני הטעמים, אם זה בגדר שנולד אז אסור בכל מקרה, אם זה בגדר של מכשירי אוכל נפש אז גם כן יש בזה בעיה שאתה יכול, צריך להכין מערב יום, זה מה שבעצם הרמב״ם אומר. אז למעשה הוצאת אש חדשה ביום טוב אסורה, או מגדר נולד או מדין מכשירי אוכל נפש, וראינו שאין גפקמינה, כי גם אם זה מדין מכשירי אוכל נפש יהיה אסור לנו להדליק אש אם היא כבתה. יש שאלה מאוד מאוד מעשית שהמשנה ברורה מדבר עליה קצת ומדברים עליה עוד מאוד בפוסקים, האם מותר להדליק גפרור? אז בדרך של לקחת להדליק גפרור בקופסת גפורים זה אסור, כי זה בעצם החיכוך, זה בדיוק כמו שאני מדליק את העצים או אבנים, אני עושה פה חיכוך בין שני הדברים ואני בעצם יוצר פה אש, זה מדע שאסור. אבל הכוונה היא פה שאני לוקח גפרור ואני נוגע במקום חם. למשל, אדם הדליק, יש לו פלטה דולקת, והוא עכשיו רוצה להדליק את האש, אז אם הוא לא יכול להדליק את האש מפלטה, אז הוא לוקח גפרור, תנסו את זה, שימו את הגפרור על מקום חם, והגפרור ידלק. בגלל החום, הגפרור ידלק. אז השאלה היא, האם מותר להדליק גפרור ממקום חם? או שמותר להדליק גפרור, אם יש לי אש ממש, אז אני מעביר מהאש, אם הגפרור זה לא בעיה, זה מותר. אבל האם מותר להדליק גפרור במקום חם? אז תסתכלו, המשנה ברורה מדבר על זה. הוא לא אומר, הוא מדבר פה בפולנית, אז הצינגלט, ככה הוא כותב, זה הגפרורים. בכל מקרה אומר, תסתכלו במשנה ברורה בסעיף קטן ד', הוא מביא בשם החתם סופר. עיין בתשובת כתב סופר, עיין בתשובת כתב סופר, שאוסר להדליק את הגפרור על ידי שיתחוב אותו באפר קירה חם. שאין בו אש, רק חום אש. דלו ממציא דבר חדש, וכן לחכך אותו בברזל חם ומלובן, כמו בתנור ברזל, גם כן נראה דלו להתיר. אבל אם יש שם גחלת בוערת, מותר לי גבה. אף שאין הגחלת שלהבת קשורה בו וכו'. כלומר, אם יש שלהבת או גחלת, גם גחלת זה נחשב כמו אש, אתה יכול לגעת בגפרור להדליק אותו. אבל אם אין שם, יש רק חום, זה אסור. למשל, השאלה היא, אם אתה רוצה לגעת בגפרור
משהו שהוא חוט לאט חשמלי. האם זה נקרא אש או לא נקרא אש? אז אם יש ממש חוט לאט, זה נקרא אש לפי כול אלמה. אבל אם זה רק חום שנוצר מחשמל, זה לא ברור שזה אש, ויהיה אסור להדליק גפרור מהחום הזה. אז זה מה שהמשנה הברורה מתכוון. כלומר, לשים גפרור בחום שאין שם אש ממש, זה אסור, כי זה נקרא להוליד את האש. אנחנו בשבוע הבא, בזאת השם, נמשיך את הנושא הזה ולעסוק בנושא של חשמל. חשמל ביום טוב, זה נושא אחד שצריך להאריך בו קצת. נושא שני זה נושא של גוי, בנושא של הוצאת אש. זה גם כנפקמינה, האם מותר להגיד לגוי להוציא אש? והשאלה נפקמינה פה, בשאלה של האם הולדת האש זה איסור דרבנן או איסור דאורייתא. כי אם זה איסור דרבנן, אז אמירה לגוי, יש פה שבות דשבות. אם זה איסור דאורייתא, אז אם אין הדבר הזה יהיה אסור יותר, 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 כמובן זה יהיה אסור, ביום טוב כמו בשבת. אז נושא הזה של הדלקת האש, ואחר כך אנחנו נעשה לנושא של כיווי האש, זה נושא שכל בית נתקל בו, וזאת השם נמשיך לעשות בו בשבוע הבא.